הרכש החדש. בכל יום אתה פגש חבר, דומה לך וקצת אחר. סליחה, אני קצת מתרגש. בכל זאת, לא בכל יום אתה פגש חבר שהוא דומה לך וקצת אחר. וואו, חבר חדש, איזה יופי. מה, מי המאושר? אני, כמובן. התכוונתי מי החבר. סליחה, מדובר במר אלירן מוצפי, סדרן המדפים הכישרוני, שהצטרף הבוקר לכוחותינו. אם רק הבוקר הוא יצטרף, איך אתה כבר יודע שתהיו חברים? איך אתה יודע שהעולם הוא עגול? איך אתה יודע שאחד פלוס אחד זה מבצע משתלם? אין כאן שאלה. בשפע יששכר, כולם חברים. אז שים לב, היי! איזה יום נפלא היום! לשחק וגם לחלום. יום נפלא לחיות ביחד. שימי, המונגול. בעבודה החדשה, איפה אני? קודם כל, ברוך הבא, על הסופר. אתה רוצה לספר לנו קצת על עצמך? הכל בסדר? אלירן מוצפי, 25, ואני לא אומר יותר מזה בלי עורך דין. לא, אנחנו לא, זה סדרת טלוויזיה, אני במאי, זה לא... סליחה, כפרה, סליחה, זה הרגל, משהו בתאורה, באווירת שאני שאל. נכון, באמת לא כל מנהל היה ככה סס לגייס לשורותיו עובד כמו אלירן, אבל אני לא כל מנהל. אני רואה קצת מעבר לסטריאוטיפ, מעבר לכובע אוהד בית"ר, מעבר לקעקוע כהנא צדק, מעבר ל4 תיקים פליליים על תקיפה ואיומים. אני רואה מעבר, ומתחת, מתחת לכל מתחת, אני רואה בן אדם.